אני כל כך הרבה אוהב את העיר הזו. אני כל כך גאה על מה שקורה בעיר הזו. זה מה שנותן לי את הדלק להמשיך ולעבוד בשבילה. אני לא איש של כבוד, אני לא צריך את הג'וב ולא את המשכורת. כל מה שמעניין אותי לעשות לעיר הזו על מה שהיא עשתה בשבילי כל השנים. לנוע על הגשר שתוכנן על ידי האדריכל העולמי סנטיאגו קלטרבה. אני תקעתי את אבן הפינה של הגשר הזה יחד עם ליאון רקנטי. זה גשר להולכי רגל ופסל סביבתי שהוא משפר ומשדרג את כל האווירה ואת כל הצומת הזאת. תראו את הנוף, תראו את השדרוג של האזור הזה, ואנחנו עדיין לא השלמנו את עבודות הפיתוח בו. הטיילת הזו, אחת הטיילות היפות בעיר שלנו, פתח תקווה. יש במקום הזה מסלול להולכי רגל, מסלול לאופניים, פינות ישיבה, ברזיות, פרגולות. אנחנו רוצים לעשות כאן עבודה ענקית בקדנציה הבאה, להתפטר כמה שיותר מהזיהום הנוראי הזה של כלי הרכב. זה דבר שמדיר שינה מעיניי. המקום הזה הוקם ב-1999, ובעשור האחרון המקום הזה שדרג את העיר וקידם אותה. במקום הזה נמצאים מיטב החברות ההייטק הגדולות בעולם. במקום הזה מועסקים כ-4,000 עובדים. אנחנו עומדים כרגע מעל חניון של כ-3,000 מכוניות. המקום הזה פתוח לרווחת כל תושבי העיר פתח תקווה, להתרווח על המדשאות, על מפלי המים, על המסעדות, ולראות כאן את הפלא הישראלי הזה. העיר פתח תקווה מחכה להקמתו של האצטדיון העירוני. האצטדיון הזה יהיה ברמה של היכל התרבות העירוני. אנחנו נפתח את האצטדיון בסוף 2009 עם 12,000 מקומות ישיבה, ובשלב יותר מאוחר נגיע ל-18, אולי אפילו ל-20,000. זה בעצם גן לשימור. אנחנו מתחזקים אותו בשיניים כדי שהוא ייראה ראוי ויפה. אלה כלובים שהילדים וההורים מטיילים בתוך הכלוב. בתוך כלוב יש כזו מנהרה להולכי רגל, ומסביב קופים, סנאים, משהו מדהים. מוזיאון פתח תקווה לאומנות עכשווית מודרנית. זהו מוזיאון חדיש, הוא עוסק בכל מיני נושאים שלא תמיד כל המוזיאונים מוכנים לעסוק בהם. והקהל הגדול שמגיע למפגשים פה יעיד על כך שזה סיפור אחר לגמרי. נמצאים כאן במוזיאון, בית במושבה. מה שמעניין פה במיוחד, באיזה משחקים שיחקו ילדי פתח תקווה באותה תקופה. זהו רחוב חובבי ציון, הרחוב המרכזי של המושבה באותה תקופה. ברחוב הזה היה בית הכנסת הגדול וגן המייסדים. אני והוריי גרנו ברחוב הזה, והיום כשהפתח תקוואים עוברים ויראו את התמונה הזו, לא יאמינו שככה נראה הרחוב. אני קורא לכם, צופים יקרים, להגיע לקלפיות ולבוא להצביע עבור סיעתנו, סיעת פתח תקווה אחת, שסימנה פה. פה זה הפה שלכם במועצת העיר. יהיו ברוכים ובהצלחה לכם.